ישראל. עמוד כפיו. תשובת האמונה השלמה. בשנת תש וכן אנחנו ממשיכים בספר שלנו, שהוא ספר מסילת ישרים של תחיית האומה בארצה. הוא בשלב מסוים הקמת המדינה. המאמר הראשון, התרבות הישראלית, עניינו בירור מה נשמת האומה, מה התוכן הפנימי של האומה, מה נשמת האומה, מה האופי של האומה וכו'. המאמר השני על הפרק, עניינו איך מדביקים את נשמת האומה לגוף האומה, מה שנקרא פוליטיקה, כלומר הנהגת החברה. המאמר השלישי, מה מבחינה גיאוגרפית, גיאוגרפיה, איפה מבחינה גיאוגרפית נשמת האומה, הכותל. מאמר רביעי, תשובת האמונה השלמה. כלומר, איך מתוך גוף האומה עכשיו, זה באמצע השואה נכתב תש, איך נשמת האומה תתגלה עכשיו מתוך גוף האומה, איך עם ישראל יעשה תשובה. אנחנו יודעים איך זה יהיה, אנחנו יודעים שעם ישראל יחזור בתשובה, זה בטוח, זה כתוב בתורה ובכל הנביאים ובכל הראשונים ובכל האחרונים, אבל איך? איך בדיוק זה יעשה? ואיך אתה בטוח? לא, אני בטוח, כי כתוב בתורה ובנביאים. ודאי, ודאי. אני מאמין בכל מילה, אבל אני הייתי רוצה לדעת איך. זה לא מתוך פיקפוק, אלא מתוך לימוד, ההבנה. שתי הפסקאות הראשונות, השקפת האחדות. כלומר, העולם שלנו נראה פירורים פירורים, בלבולים בלבולים בלבולים. ככה נראה העולם שלנו. כל מיני דברים שקורים, דברים טובים, דברים לא טובים. במיוחד עכשיו קורה דבר היום ונורא, השואה. אבל באמת השם אחד ושמו אחד, ובעולמנו הכל אחד, הכל תוכנית אחת, הכל חשבון אחד, בין שאתה רואה בין שאתה לא רואה, הכל אחד. כמו שזה לא שיש
הילד הזה בגיל 3, עכשיו בגיל 6, עכשיו בגיל 8, אבל זה לא, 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 זה רצף אחד, חשבון אלוקי אחד עצום, שמקיף כל היקום וכל ההיסטוריה. האחדות האלוקית, שמע ישראל, השם אלוקים, השם אחד. השם אחד זה לא רק שהוא אחד בין שני, אמשי לא אחר בירה בדרשין, אלא כל מה שקורה הוא על פי השם אחד. מי שאלילי, הוא חושב שיש כמה אלים, וכל האל עושה משהו. או מי ש... כופר, אומר, נו, יש כל מיני תהליכים היסטוריים, תהליכים ביולוגיים ומחלות ומגפות ומלחמות, אוסף. והוא לא רואה שהשם אחד. נכון? זה קשה לראות. אבל זה צריך להתעמק. חז"ל אומרים, מסכת פסחים נ"ט עמוד ב', ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, והיום לא השם אחד ושמו אחד, אלא היום על הטוב, הטוב מיטיב, על הרע דיין האמת, בעתיד גם על הרע הטוב מיטיב, כי בעתיד נראה איך מכל רע יצא טוב. אבל כרגע אנחנו לא רואים, אנחנו מאמינים אמונה שלמה, ספר שלם של הרמח"ל על הדבר הזה, דעת תבונות על הנהגת הייחוד, אבל זה לא אומר שצריך להתייאש, וצריך כמה שאנחנו יכולים להבין איך השם אחד. השם אחד עשה גוף, עשה נשמה. השם אחד עשה גאולה, עשה שואה. הפרסים, יש היום אמה, כה אמר השם לקורש. הפרסים האמינו שיש שני אלים, אל טוב, אל רע. כל הדברים הרעים האלה רע, כל הדברים הטובים האלה טוב. לא קשה. בגמרא פסחים, גמרא סנהדרין ממתת עמוד ב', האל הטוב נקרא ההורימן, האל הרע ההורימז. החלק העליון של הגוף האל הטוב, חלק הנמוך של הגוף, זה נמוך, האל הרע. חז"ל לועגים על עבודה זרה. האל הטוב, הוא לא מתנהג יפה, הוא זורק אשפה באל הרע. זה התנהגות, זה התנהגות. לא, אומר הנביא ישעיהו, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. בתפילה, לישנא מעליא, בורא את הכל. אבל הכל, אני מבין מה זה הכל. יוצר אור וברכה, עושה שלום ובורא משהו לא. השם אחד. הכל אחדות. הגוף הנשמה אחדות. ישראל ואומות העולם, האור והחושך, הטוב והרע. זה נקרא האחדות האלוקית. בעולם אחד. השם אחד ושמו אחד. של אלוהים החיים ומלך עולם. זה בגלל שהוא מלך העולם. הוא שולט על העולם. אל תחשוב שיש דברים בעולם שיכולים לברוח ממנו. תקלה. הוא לא שם לב. או שהוא לא יכול. עם כל הרצון הטוב הוא לא יכול. הבל. הוא מלך עולם. והוא אלוהים חיים. הוא מזרים חיים בכל העולם.
אלוהים, שולחן ארוך, אור החיים, היי, בא לכוחות כולם. אלוהים זה כוח. הנביאים, הדיינים נקראים אלוהים, המלאכים נקראים אלוהים, החזקים נקראים אלוהים, ויקראו להם אלוהים, נשים מכל אשר בחר. וריבונו של עולם הוא אלוהי האלוהים, הוא בעל כל הכוחות כולם, והוא אלוהים חיים, מזרים חיים לכל דבר. זה לא נגר, עשה שולחן, הלך, יש שולחן. ריבונו של עולם מזרים חיים כל רגע ורגע. חשמל, מזרים חשמל כל שנייה. זה לא שנייר. גפרור, דולק, אפשר לזרוק את הגפרור. כפתור, דולק, אפשר לזרוק את הכפתור. לא, כל רגע ורגע. רמב"ם, הלכות התחלת משנה תורה. הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים אינם נמצאים, אלא מעמיתת הימצאו, ואם היה לי על הדעת שלא ממציא את כל הנמצאים, אין כל הנמצאים יכולים להימצא. כל רגע ממציא, ממציא, ממציא כל הנמצאים. ספר תומר דבורה של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, פרק א', מי אל כמוך, השם מזרים חיים לבן אדם, אם היה מפסיק שנייה אחת, הוא היה מת. הוא מזרים חיים ליד, יפסיק רגע אחד, ירבה מנבט, הושיט ידו למזבח, וטיבש ידו. ברגע שאדם חוטא, הוא מגדף, הוא מחרב, באותו עזרה רגע, השם מזרים בו חיים, לעשות את זה. הוא מביא בשם פרקי החלות, שהמלאכים אומרים לו, אתה מלך נעלב. אתה סופג אלבונות כאלה. מי שחוטא נגדך, אתה נותן לו כוח. תן, תסגור. השם אומר לו, אתה מלך נעלב, אומרים המלאכים. מסקנה? תעשה חסד לבני אדם, אל תפסיק לעשות להם חסד, אפילו אם הם משתמשים בחסד הזה כדי לפגוע בך. כמובן, זה, אלה מדרגות עליונות של מידות טובות שלא שייכות לנו. אבל בעשרת ימי תשובה אפשר לקרוס תומר דבורה. לא שככה נהיה למחרת, אבל לנשום אוויר צח, לטפס על הערים, על האברסט, אחר כך נרד חזרה, אבל פעם לנשום אוויר עליון. אז זה אחדות אלוהית, הכל אחד. הרי אחת ויחידה היא בכל מערכות ההוויה. אריסטו, יש אלוהים, יש הוויה, אבל ההוויה יש לה חוקים. לא שכוח שיש חוקים ולא אלילים, אבל זה לא תלוי באל. האל תמיד היה, העולם תמיד היה, הם מקבילים, קואקזיסטנציאליים. וכן הלאה, יש אנשי מדע, אומרים יש חוקי מדע. חוקי מדע לא צריכים את האל, הנה זה, חוק הכבידה. אבל חוק הכבידה, זה בגלל שריבונו של עולם, כל רגע ורגע מכניס כוח, וכוח הכבידה. אם לא, אז לא. שמש, בגבעון, דום. זהו, עמד שם. הפסיק השמש להסתובב, או כדור הארץ להסתובב. זהו, הוציא את התקע.
וכן הלאה. אז אין מערכות אחרות, וגם מערכות הטבע זה על פי האל. מערכות הטבע זה על פי האל, אומר אריסטו. אם יש מערכות טבע כל כך נפלאות, סימן שיש אל. רמב"ם, מלחמה נגד המתקלמין, כת המדברים. המדברים אומרים, אין חוקי טבע. אין, אין. סימן שיש אלוהים. כי איך זה הולך? אם אין חוקי טבע. אלוהים, אין חוק טבע. אומרים המתקלמים שזה כחול. אין, אין צבע, זה יכול להשתנות כל רגע. אבל האל מחליט. כל שנייה, כחול, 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 כחול. ואם יחליט ירוק, זה ירוק. אז למה זה כל הזמן כחול, כחול? זה לא חוק. זה מנהג. מנהג אשכנז, מנהג ספרד, מנהג כחול. וכן, אריסטו אומר, יש חוקי טבע? יש אלוהים. המתקלמים אומרים, אין חוקי טבע. יש אלוהים. שני מסכימים שיש אלוהים, המוכחות שונות. כמובן, ההוכחה האמיתית של אריסטו, אף על פי שיש גם אמת במה שאומרים מתקלמין. אומר הרב קוק, בשמונה קבצים, מבחינתנו יש חוקי טבע, ודאי. אבל מבחינת הקדוש ברוך הוא אין חוקי טבע. הוא לא כפוף לא חוקי הטבע. הוא מחיה את חוקי הטבע. אני יכול לעשות מה שהוא רוצה. המתקלמים אומרים, זה גם שמונה פרקים, גם תקיף. המתקלמים, שבויי דמיון. הם אומרים, הדמיון לא מטעה. כמו שהשכל לא מטעה, שתיים ושתיים זה ארבע, נכון? גם הדמיון לא מטעה. כל מה שאתה מדמיין, יכול להיות. שטויות, אומר הרמב״ם, שטויות. כל מה שאתה מדמיין, זה יכול להיות. שבוי דמיון. אבל, אומר הרב קוק בשמונה קבצים, הם לא לגמרי לא צודקים. כל מה שהדמיון מדמיין אפשרי, מצד ריבונו של עולם. זה כן. לא מצידנו. זה איזה שטויות. צריך להתנהג את זה. עד היום הזה ערבים חולים מותקלים. מדמיינים שיכבשו מדינת ישראל. לא באמת חבר'ה, חבר'ה. קצת שכל. אז אם יעשו פה פיגוע פה, פיגוע פה, רקטה, יכבשו מדינת ישראל. קצת שכל, קצת שכל. זה דמיונות, זה דמיונות. חיים בדמיונות. החמאס, הג'יהאד, הפתח, לא יודע מה. חיים בדמיונות. לא תקבלו מילימטר אחד מארץ ישראל. גם יהודה ושומרון לא תקבלו. אם הייתם מתנהגים יפה, הממשלות החלשות כבר היו נותנים לכם יהודה ושומרון. נס שאתם מתנהגים לא יפה. ואתם חושבים שאם תעשו טרור, תקבלו יהודה ושומרון. דמיונות. דמיונות חולניים. חולים. איך הרמב״ם קורא לזה בשמונה פרקים? חלו חולים המדברים. מזל שהם חולים. אז הם לא יכולים לעשות כלום. מרמים את עצמם. למה דיברנו על זה? כי אנחנו אומרים שריבונו של עולם יש אחת יחידה בכל מערכות ההוויה. כל מערכות ההוויה זה ריבונו של עולם. לא אמרנו שאין חוקי טבע. יש חוקי טבע. חוקי טבע מכוח ריבונו של עולם.
אשר ברוך הוא וגדול שמו בא בהתגלותה הממשית. הקדוש ברוך הוא, ברוך הוא וגדול שמו, מתגלה בממשיות של מערכות ההוויה. מערכות ההוויה הם לא ריבונו של עולם. ריבונו של עולם הוא לא כל הכוחות. אלוהים בעל כל הכוחות כולם. מנהל כל הכוחות. אם אתה אומר שהוא כל הכוחות, כבר נפלת מה שנקרא פנתאיזם, שפינוזה וכל. שהוא הכל. הוא לא, הוא שורש הכל. הוא, ברוך הוא. מה פירוש המילה ברוך? ברוך אתה השם. מה זה ברוך אתה השם? באתי לכותל, ילדים קטנים. 50. 100 ילדים קטנים. וכיתה א', חולצות כחולות. איש אומר לי, רצה שלום. מי זה? תלמוד תורת שפת. תלמוד תורת שפת. ילדים קטנים, כולם עם ציציות, עם כיפות גדולות, עם פאות. אז למה הזכרתי את זה? ברור. אמרו לי, תברך אותנו. לא. ברך השם ישמרך, ברכתי. אבל אתה מברך את השם? הוא צריך את הברכה שלך? חוצפה. עובד עבודה זרה. אבל לא כתוב לברך. ברוך. אני מפועל קל נפעל פועה קל נפעל פיעל פועל, נכון? למדתם עברית פועל. מדלג, אני מדלג על הפסקה דולגה. אבל ברוך זה לא פועל, זה לא בורח, זה ברוך, זה פעול. לא מכיר פעול, מכיר קל נפעל, פי אל פועל, מתפעל, התפעל. טוב, אבל זה עברית פשוטה בשביל החבר'ה. יש גם פועל, יש גם ברוך פעול. מה פירוש פעול? ברוך שורש כל הברכות, מופיע כל הברכות בעולם. זה הכוונה ברוך. כל מה שיש בעולם זה מברכתו. ברוך אתה, אתה ברוך מקור הברכות. ברוך. אמנם הכהנים נהגו לומר, אחרי ברכת כהנים, ברוכים תהיו, ברוך תהיה. היה צריך לומר, בורך תהיה, בסדר, בסדר. לא, ברוך תהיה מכוח השם. אז הוא, ברוך הוא, מקור כל הברכות. עיין ספר נפש החיים, בריחות, שער ג' אפשר גם ללמוד שער הייחוד והאמונה בספר התניא, אבל יותר טוב נפש החיים, זה מסודר, ברור. אשר ברוך הוא, הוא גדול שמו. בפירוש גדול שמו. אדם יש לו שם קצר, דן. אחד יש לו שם גדול, נהיה פרוזה ולשיך לפתגדל, מה זה? יש אנשים מסדרים זיווגים
על פי שמות. תמורת תשלום, כמובן. עכשיו, אגלה לכם איך הם עושים. ככה תוכלו לעשות, תמורת תשלום, וכמובן, 10% בשבילי. אם הבחור והבחורה אותה גמטריה, זה מן השמיים. אם הגמטריה של הבחור היא יותר מהגמטריה של הבחורה, זה כבר שידוך לילה לילה. כי לפי הטיפשים האלה, איש שווה יותר מאישה. אבל אם חלילה וחס, השם ירחם, הגמטריה של הבחור היא פחות מהגמטריה של הבחורה, איי, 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 זה עבוד. אז מסכן בחור שקוראים לו גד, או דוד, או זאב, הוא עבוד, הוא עבוד. אז שבא אליי, אני מנסה לנחם אותו, לא עוזר. מוסיף לו שם, אחתרשסט. עם זה הוא לוקח את כל הבחורות. אפילו בחורה שושנה. זה גם הטריה גבוהה מאוד, שושנה. אבל הוא לוקח. טוב, עד כאן פינת השטויות. אז מה פירוש גדול שמו? לך השם הגדולה, גדל חסד, גדול הכוונה, עושה חסד, עושה חסד, עושה חסד. זה נקרא גדול. אדם גדול עושה טובות לכולם, זה אדם גדול. לא, אישה גדולה זה אישה שקיבלה פרס באירוויזיון. גדול, גדול. שום גדול, סתם חטאים וזה שטויות. אבל האישה גדולה, השונמית וזה, היא מכניסה אורחים, היא נותנת לכולם. או, זה אישה גדולה, זה מידת הגדולה. גדל החסד. אז ריבונו של עולם הוא מקור הברכה, וגדול שמו, בהתגלות הממשית בעולם, פה, רואים אותו. קושיה. ומי שלא מבין כל מה שהסברתי עכשיו, האל אלוקים חיים, הוא מלך עולם, ועל אחדות האלוקית, וברוך הוא, וגדול שמו, אז הוא לא מבין מה שהרב סודה אומר. הוא מבין. והילד בכיתה א' שלומד, בראשית ברא אלוקים את השם, הוא מבין מה פירוש אלוקים. הוא מבין מה פירוש ברא. והארץ הייתה, הוא מבין מה זה טוב ובואו? לא. אבל כן הוא מבין. הוא מבין לפי מדרגה שלו. גם אדם פשוט קורא אחדות אלוקית, כן, ברוך הוא, הוא מבין. ככל שמתעמקים, מבינים יותר. אבל כל אחד יכול להבין. אפילו חומש. ספרי קבלה זה לא ככה. כי זה כתוב בשפה סודית, בקוד, כמו בצהל, עכשיו כבר לא פעם, בצבאות, קוד, קודים. הגזר מבושל, זה המרגל. אומר לו, תלך אצל גולדברג, רחוב פלוני ופלונית. מגיע, גולדברג, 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 גולדברג. הוא לא מתבלבל. דופק בגולדברג הראשון. שלום, הגזר מבושל. בשביל המרגל, קומה שלוש. אז זה בקוד. הגרמנים, מלחמת העולם השנייה, קוד אניגמה. קוד מאוד מאוד מחוכם. מדען אנגלי גילה את הקוד. שכחתי שמו. ועקב זה, האנגלים הצליחו לחמוק מכל ההתקפות של הגרמנים. ידעו מראש, ירדו למקלטים. מדען, יודעים מה זה מדען. כזה
עם הרבה עיתים בכיס, שוכח את הדברים שלו, כזה חנון. אבל החנון הזה, הוא גילה את הקוד, נגמר. הספרי הקבלה הם כתובים בקוד. אי אפשר להבין כלום. אבל התורה היא לא כתובה בקוד. גם התורה, גם הספר הזה, אפשר להבין. ככל שאדם יותר מעמיק, יותר רגיל, יותר הוא מבין. מן העולם ועד העולם. משנה ברכות, פרק ת' שבהכל בבית המקדש היו מברכים, נגיד בשמונה עשרה. ברוך אתה השם וכונן הדעת. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר חידשן מצוותיו וציוונו, מצווה ציצית. מי שהתרבו הצדוקים, שאמרו אין עולם אלא אחד, יש עולם הזה, אין עולם אחר, אין עולם הבא, יש גוף, יש, אין נשמה, אין, תקנו לומר ברוך אתה השם אלוקינו, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מלך מן העולם עד העולם. לא מלך העולם, מלך מן העולם עד העולם. כי יש שתי עולמות, יש עולם הבא, יש עולם הזה. כל חותמי הברכות נגד הצדוקים. צדוקים מטריאליסטים. מטריאליסטים לאומיים, שכוח, אבל מטריאליסטים. לא האמינו בתורה שבכתב, לא האמינו בתורה שבעל פה, לא האמינו בעולם הבא, לא האמינו, לא, מטריאליסטים, ציונים, לוחמים, שכוח. אז מן העולם ועד העולם, מן העולמות העליונים, הנשגבים, הטהורים, האציליים, אל העולם שלנו. מן העולם עד העולם. העולמות. פה כתוב מן העולם, אבל יש הרבה עולמות. כמו שכתוב, עולמות אין מספר, אל תקרא עולמות המספר, אלא עולמות אין מספר. מן העולם העליון, הנשגב, האלוקי, המופשט, זה מתגלה בעולמים. השם אחד ושמו אחד, בעולמות העליונים רואים שהוא אחד. נגיד בתורה אתה רואה שהוא אחד, או בגמרא, דנים אחד, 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 אחד. ממזרח שמש עד מבואו. בכל העולם, בכל ההוויה, מן המזרח עד המערב, השם אחד. בכל מערכות התורה, אשר דבר השם אחד. כל המצוות, אחדות, זה עמל הגמרא. נראה לך שיש סתירה, לא, אין סתירה. זה מסתדר יחד. בספר אורות התורה, פרק ב', כל התורה כולה היא שם אחד. שם אחד. יש הרבה שמות לקדוש ברוך הוא. שם בין ארבע אותיות, ידוע. שם בין י' ב'. יש הרבה סידורים ספרדים של י' ב'. שם בין מ' ב', אנא בכוח על זה. שם בין עין ב', מוזכר בסוף המשנה סוכה. שם בין נ' ב'. שם בין מ' ה', אב סג מה בן. אב סג מה בן, ששבים ושתיים, ארמין שמות. ויש התורה, 60 ריבו אותיות, שם אחד. אבל 60 ריבו אותיות של התורה מרוכזים בעשרת הדיברות. פיוטים של הספרדים, תרי"ג מצוות, מסודרים עשרת הדיברות. אבל כל עשרת הדיברות מרוכזות בשתי הדיברות הראשונות. אנוכי השם, לא יהיה לך. בשתי הבריתות הראשונות מרוכזות בדיברה הראשונה. אנוכי השם אלוקיך. וכל הדיברה הראשונה מרוכזת במילה אחת. אנוכי. אנוכי. זה כולל כל התורה כולה. המילה אנוכי. אבל כמובן, צריך להסביר לנו איך. דבר השם האחד. האחד ממש, לא סתם מליצה,
אפשר הייחוד בספר חובות הלבבות, יש אחד ממש, ויש אחד מובן מליצי אחד. שחקן כדורגל הזה, אחד כזה, אחד. יש רק אחד כזה, מה זה? זה במובן המליצי. אמא יש רק אחת, זה נכון. לכל אחד יש רק אמא אחת. הוא מתגלה בה. בהתגלות הרוחנית שבה הוויה, בכל חלקיה, סדריה וזמניה, כל מה שקורה בעולם זה ריבונו של עושה. כולל הדבר הנורא והיום הזה של השואה. זה גם השם עושה. אבל כמובן, זה חצי מלאכה. אחרי שאנחנו מבינים מה השם עושה, אנחנו צריכים להבין מה אנחנו עושים. מה אנחנו עושים, כל פרט. ופה מה אנחנו עושים בתחייה הלאומית, או יותר מאוחר במדינה הזאת. אבל הכל זה סדר אלוקי. אשר העניין האלוקי האחד והמיוחד של קורא הדורות מראש. ריבונו של עולם סידר את כל הדורות מראש לסוף. אז איפה הבחירה החופשית? הבחירה החופשית היא, האם אני עוזר או אני מפריע? עגלה, 8 סוסים. רצים קדימה. אחד, מושך אחורה. זה לא יעזור לך. אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד 7 סוסים. אז מה אכפת לכם? אכפת לנו אחר זה ואתה תקבל מכות. כי אתה מפריע. זה נכון. אם היית מושך, מגיעים תוך 7 שעה, אז היה מפריע, 20 דקות. זה נכון. גם זה נורא. גם זה מגיע לך מכות. אבל אתה לא תצליח להפריע. מה שהגזור מחליט, זה יהיה. אם הרבה עוזרים, יותר מהר. אם לא עוזרים, יותר לאט. חז"ל אומרים, לא ילכה אלוהים אחרים, למה נקרים אחרים, וכי יש אלוהים אחרים? אלא הם מאחרים את הטובה לבוא. מאחרים את הטובה. הטובה תבוא. אבל כל הכוחות השליליים הם מאחרים את הטובה. גם זה חמור. אדוני היקר, הנה תרופה. אומר רופא, תתרפא תוך שבועיים. ואם לא ייקח תרופה, חודשיים. אז מה אכפת לך? איזה אידיוט, איזה אידיוט. אבל אתה רוצה להתרפא מהר. וכמובן, חודשיים הוא יסבול. אז הוא קורא כל הדורות מראש. ויש בחירה חופשית. להשתלם או להפריע. הוא מתגלה בו. בהופעת צלם האלוהים שבנפש האדם. ההופעה הכי עליונה שבהוויה זה צלם אלוקים שבאדם. ויפח באפיו נשמת חיים. על שום דבר לא כתוב ויפח באפיו נשמת חיים. האדם הוא מרכז ההוויה. צלם אלוהים שבנפש האדם. השם מתגלה, פועל, דוחף. דרך צלם אלוקים שבאדם. אתה מסתכל בעולם, תוהו ובוהו. ברזור יזוהם והרס הייתה תוהו ובוהו. תוהו ובוהו. היסטורי, ארגוני, מוסרי, מלחמות. גם מדינת ישראל, וזה תוהו ובוהו, והפגנות ודברים, מלחמות. אבל רוח אלוקים מרחפת. על פני המים. ריבונו של עולם, הוא מנהיג את הכל. אז למה יש תוהו ובוהו? בעולם הבא, למפריע תבין. למה תוהו ובוהו הוא סדר הקדוש ברוך הוא? מה אתה חושב? שבראשית ברא אלוקים שמים וארץ? פספוס.
הארץ טוב ובואו. ככה אתה חושב? הוא רצה שיהיה טוב ובואו. למה? כי מהטוב ובואו יוצא טוב יותר גדול. בכל דבריו, צלם אלוקים שבאדם גולש בכל האיברים. יש כזה סיפור שקרי על אריסטו ממתנגדיו, שתלמידיו תפסו אותו בזנות. אמרו לו, אז מה כל מה שלימדנו? כל מה שלימדתי אתכם זה אריסטו אמיתי. זה לא אריסטו אמיתי. לא נכון, יש רק אריסטו אחד. רמב"ם, שמונה פרקים, פרק א'. יש אומרים שיש לאדם הרבה נפשות. לא, יש נפש אחת. אתה צריך להתנהג על פי צלם אלוקים, גם בידיים, גם ברגליים. גם במה שאתה אוכל, גם במה שאתה נוגע, בזה שאתה מסתכל, גם בזה, גם בזה. הכל, בכל יש צלם אלוקים. אבל אני לא רואה פה צלם אלוהים. אתה לא רואה. אז מה? בכל דבריו, אישיו, כל האישים של המין האנושי, כל האנשים, תקופותיו, כל תקופה יש לה אופי אחר, וקורותיו. סיכום כל הפסקה. השם אחד. בעולם אחד. כל העולם, כל הוויה, כל המציאות, זה סדר אלוקי אחד. שום דבר לא בורח לו בין עצבות. לעומת זאת, מה שנראה בפעם הבאה, ההשקפה הפירודית, אי אפשר על רגל אחת. יפה מאוד.